אתה יודע מה? הקדנציה השישית של נתניהו. משהו אחד שאתה אומר, את זה הוא יעשה. אבל אם יש משהו שיכול מאוד להיות שהוא יהיה אקוטי, ואפילו קריטי בחודשים הקרובים, הנושא של תוכנית הגרעין של איראן. אנחנו שכחנו כבר שהיה משא ומתן עם המעצמות שלמעשה פסק. יש שאומרים שהוא פסק בגלל שביידן מחכה לבחירות נובמבר, אנחנו בנובמבר, ומה הוא יעשה? בקרוב נדע מה יהיה. אם המשא ומתן הזה לא יסתיים בהסכם, ואם ארצות הברית, שזה להערכתי מה שיקרה, לא תפעל באופן עצמאי, ראש הממשלה נתניהו, ולדעתי זאת האש שבוערת בו כבר למעלה מ-25 שנה, יפעל, הערכה, להשמיד את מתקני הגרעין באיראן. אם לא, ישראל למעשה ניצבת לראשונה בתולדותיה בפני משטר רצחני. ישראל, אתה מעריך בראשות נתניהו, תתקוף פיזית בפצצות את מתקני הגרעין של איראן. להערכתי לא תהיה לה ברירה, זה סיפור 81 בגין, 2007 אולמרט. שמעת את זה ממנו? 2022. אתה שמעת את האמירה הזו מנתניהו עצמו, או שזו הערכה שלך? אני מדבר על הערכה, אבל שלך. לא שמעת את בהיכרות זה של למעלה מ-35 שנה עם נתניהו, אני מבסס את הערכתי על זה שכשאין ברירה, מישהו צריך לקחת את הפיקוד, זה יהיה נתניהו. אתה מכיר את הצבא של הרב עובדיה יוסף, זכרו לברכה, שאמר לעולם לא לתקוף את האימפריה הפרסית. רגלים רצת וילאוך, ואיך תתחר את הסוסים. אתה מפחד מהתקיפה הזאת? לא, נתניהו פחד ממנה כשהיה אפשרי. נתניהו פעמיים ניסה להביא להחלטה על התקיפה הזאת, פעמיים לא היה לו רוב בקבינט. آنچه در مورد ما میگویند